עצם אקדמיה הנפלאה של השכן. יצאתי לחפש לימונים, ומה אני מוצא? אוצר על הקרקע. אגוזי אקדמיה מדהימים, כל הרצפה מלאה. עוד עוד עוד, תאסוף. בכיף. טוב, אני מנסה לפצח את זה עם האבן הזו. לא מי יודע מה. בוא ננסה משהו גדול. בום! הלכה לחגוז. טוב, שיטה שכולם משתמשים בפטיש, ו... בום! ריקושט לתוך העין. כדאי שעובדים עם פטיש, לשים משקפיים. האגוז, האגוז המקדמיה, הוא האגוז הכי קשה מכל האגוזים. זה מה שהצלחנו לעשות, גם גדולים, גם קטנים. ומצאתי שיטה נהדרת לפצח את האגוזים האלו. ג'אבקה, פלייר שנמצא כמעט בכל בית. שימו לב, ניתן לכגנון מאחורה. השיניים עגולות מתאימות פנטסטי לאגוזי המקדמיה. כמו שאמרתי, אגוזים הכי קשים שיש. אם אנחנו מפצחים איתו אגוז באקדמיה, אין אגוז שיעמוד בפני הג'אבקה הזה. אנחנו מסדרים אותם גדולים וקטנים, ככה נוכל לכוון את הפלייר פעם אחד גדול או פעם אחד קטן. אם הכיוון חלש, אתה יכול להיכנס לנעילה גיאומטרית, פותחים את זה חזרה ומשנים את הכיוון קצת. אפשר להזיז את האגוז השיניים טיפה לקדמת השינון, ואז לא צריך לכוון את זה בכל שנייה. הפיצוח קל מאוד, יפה. את כל האגוזים האלה מג'אבקה ניתן לפצח בחמש דקות. נשארים שלמים, יפים ועגולים. בבית גם כן לא מלכלך יותר מדי, כשאנחנו שוברים אותו, אנחנו מוצאים אותו עגול ויפה, והאגוז נשאר בשלמותו. חלק מהאגוז נדבק לקליפה, לא בעיה, לקחת משהו טיפה אחד, להיזהר לא לפצע, טיק יוצא החוצה, בלי בעיה. וטעים מאוד. ג'אבקה פשוטה שעשתה עבודה נפלאה. תודה לכולם על צפייה, וגוזי המקדמיה מכילים כמה תכונות מעולות. הם שומרים על משקל גם שהם מכילים אחוז שומן חד בלתי רבוי גבוה. שומרים על רעננות והאלסטיות של האור, מונעים נשירת שיער ושומרים על כלי הדם, ועוד כמה יתרונות מעולים שניתן להיכנס לאינטרנט ולבדוק אותם. למטה תמצאו את הקישור לקניית הג'אבקה הנפלאה הזו. תודה לכולם ובריאות טובה ויום טוב. תודה על הצפייה.